לוודא שאתה פה, כי המצלמה שלך סגורה. נכון, עכשיו. טוב, אז קודם כל המון תודה למי שהגיע, וברוכים הבאים. למי שעוד לא יצא לי להכיר אישית, אז אני יניב. אה, אני מניח שרובכם מכירים אותי דרך הקבוצות החופשיות, או דרך איזשהו מפגש שהיה לנו בנקודה כלשהי על הגלובוס. אני והמשפחה שלי מטיילים, מתחילים עכשיו את השנה הרביעית שלנו בנדודים. ועקב כך עלה כמובן אצלנו גם הצורך בבירור על כל מה שכרוך בניתוק תושבות, לפני שיעשו את זה עבורנו. אז אני מאוד מאוד שמח שטארק פה איתנו. טארק, קיבלתי עליו המלצות חמות, אמנם לא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל אני יכול להגיד שקיבלתי המלצות חמות מכמה וכמה מכרים שאני סומך על שיקול הדעת שלהם, ואני מאוד שמח שהוא נהנה להצעה והגיע לפה כדי לעזור לכולנו. אז אני אפנה את הבמה, ועורך הדין ורואה החשבון טארק בשיר יעזור לנו להבין את העולם המורכב של ניתוק תושבות, שגם אני כעורך דין הייתי שמח לאיש מקצוע, כי זה תחום מורכב עד מאוד. אוקיי, אז שלום חברים, ממש תודה רבה יניב על ההזמנה, העונג שלי. אבל רק אגיד לך, את המילה מטיילים וניתוק תושבות אתה צריך להרחיק ביניהם. כלומר, פעם הבאה תגיד ניתוק תושבות, אל תגיד מטיילים. גרים בחו"ל. אוקיי, אז רק אני רוצה פשוט לשתף אה, את המסך שלי, שתראו את המצגת בכל זאת שהכנתי. אתה רוצה לעשות אותי הוסט למידה שאנשים ירצו להצטרף, שזה לא יפריע לך? לדעתי לא אוכל לשתף אז. אוקיי, כן, אבל אני רואה מקסימום מדי כמה דקות אני אסתכל, רק נוודא בסדר. אז אתם רואים את המצגת, נכון? כן, כן, רואים. יופי, אז קודם כל נעים מאוד, אני עורך דין ורואה חשבון טארק בשיר, שותף בפירמה של רילוטקס. אני כבר 20 שנה עורך דין ורואה חשבון שעוסק בתחום הזה. הפירמה היא באמת מלווה מאות אנשים בשני הכיוונים, בצד של העוזבים המנתקי תושבות ובצד של החוזרים. התבקשתי היום על ידי יניב בעצם להתמקד בצד של ה-relocation לחו"ל, שזה סוגיות באמת של ניתוק תושבות. נתייחס לדין הקיים, אבל בכל זאת יש תזכיר חוק שנתייחס אליו בכמה מילים. זה נושא מורכב, אני אנסה בכל זאת, אנחנו רוצים לתת לכם גם במה לשאלות. אנסה לתקצר נושא מורכב לחצי שעה, אם יגלוש קצת תסלחו לי. אז רק שנייה להזיז את החלום. אוקיי, אז קודם כל כשמדברים על ניתוק תושבות צריכים להבין שבעצם יש כל מיני רשויות רלוונטיות. כשהרשויות הרלוונטיות לנו בניתוק תושבות זה מס הכנסה וביטוח לאומי. זה לא קשור כמובן למשרד הפנים, לא קשור לאזרחות, לדרכון, זה קשור יותר הסטטוס המשפטי במס הכנסה וביטוח לאומי, וזה בעצם שתי רשויות נפרדות. כלומר, כשאנחנו מדברים על ניתוק תושבות, אנחנו מדברים על ניתוק תושבות היותר שכיח, היותר נפוץ, מס הכנסה, אבל גם לא פחות נפוץ, זה הביטוח לאומי, וצריך להתייחס לשניהם בנפרד. אז כשאומרים אדם ניתק תושבות, אז קודם כל שואלים האם ניתק תושבות מס הכנסה, ואחר כך גם האם ניתק תושבות ביטוח לאומי. ויש עוד מצב של ביניים, שהוא להיות, אני קורא לו תמיד להיות עם ולהרגיש בלי, שזה אומר אני מנתק תושבות במס הכנסה בלבד ולא מנתק בביטוח לאומי, כשהמטרה בהיעדר ניתוק מביטוח לאומי שזה בעצם לא לאבד את הזכויות הרפואיות או הכיסוי הרפואי, או קצבאות לפעמים שמתקבלות, או להיות במצב שאם נצטרך לחזור לארץ
אז כאילו לא מנתקים ביטוח לאומי, שזה עוד חלופה קיימת, המון אנשים תשמעו עליהם, ניתקנו, הם אומרים אפילו בצורה הכי פשוטה, ניתקנו תושבות ומשלמים סכום מינימלי של 190 שקל לביטוח לאומי. זה אומר שהם ניתקו בביטוח, במס הכנסה. בביטוח לאומי לא ניתקו כי עדיין ממשיכים לשלם את הביטוח לאומי, אבל כמובטלים, כאילו אין הכנסות. למה אין הכנסות? כי אין דיווח למס הכנסה. אז אלה שתי החלופות בעצם, או שתי החלופות הקיימות, או מנתקים במס הכנסה וביטוח לאומי, שזה דרך המלך, לנתק בשתי הרשויות, או מנתקים רק במס הכנסה ולא מנתקים בביטוח לאומי, שזו חלופה קיימת, נפוצה. יחד עם זאת יש לה את הסיכונים שלה שתכף נתייחס אליהם, כי הם בעצם שתי רשויות נפרדות, אבל בכל זאת יש קשר ביניהם ויש סיכונים בגלל אי ניתוק ביטוח לאומי. אוקיי, עכשיו, אגמי, מישהי רוצה לדבר איתך. סליחה? עדי, אתה יכול לשים על מיוט? כן, אם כולם יכולים לשים על קוראים לה מיוט, דור. רוצה לדבר עם דור? עדי, תתקשרי אליה מהטלפון של אמא. של אריאל. אולי תשים אותו על השתק, טארק. כן, אבל עכשיו זה מטלה, כשאני בתוך, זה מטלה, אוקיי, אתה בתוך המסך. ואומרים כן, פה גם אם אתה יכול לעשות את המסך על מסך מלא. זה לא על, זה לא מסך מלא, לא, הוא במצב עריכה, כאילו. אז רק אתה יכול שנייה, לעשות ב-F11, רק שנייה, אם אני זוכר נכון? רק שנייה, אני צריך לשתף בצורה אחרת, רק שנייה. עכשיו יותר טוב? עוד לא רואים. כן, מעולה. אוקיי, מצוין. אוקיי, עכשיו, כשאנחנו מדברים על ניתוק תושבות חשוב להבין שזה סטטוס משפטי. אני יכול להיות אזרח ולא תושב במס הכנסה וביטוח לאומי, לכן זה מבחן יותר משפטי שהוא לא נגזרת של האזרחות שלי. גם אגב אדם בלי אזרחות יכול להיות תושב לצורכי מס הכנסה סלש ביטוח לאומי בארץ. לכן השאלה האם אני תושב או לא תושב במס הכנסה וביטוח לאומי היא שאלה יותר משפטית, שהיא נגזרת ממבחן העל שבטח כולכם שמעתם עליו, שזה מבחן מרכז החיים, שזה המבחן העיקרי. למבחן העיקרי הזה יש מבחן עזר שנקרא המבחן הכמותי, שגם בטח שמעתם עליו, שהוא החזקות בחוק של מתי אדם נחשב כתושב לצורכי מס, שהחזקות האלה ניתנות לסתירה. כלומר, יכול להיות שלמשל חזקת ה-190 ימים, אוקיי? יש חזקת 183 ימים, ונגיד שאני הייתי 190 ימים במדינת ישראל בשנת 2025. למה? כי עזבתי נגיד באוגוסט, אז קיימתי 183 ימים, זו נקראת חזקת תושבות מכוח המבחן הכמותי. יחד עם זאת אפשר לסתור אותה, להתגבר עליה דרך מבחן מרכז החיים. אם למשל אני אוכיח שניתקתי מרכז חיי מספטמבר, כי בדיוק כשעזבתי עם העלייה על מטוס גם מרכז החיים שלי עבר, אז אני יכול לסתור את החזקה הכמותית הזו, המבחן הכמותי, ולהוכיח היעדר תושבות או ניתוק תושבות. לכן בעצם המבחנים הכמותיים הם מבחני עזר היום, כשהמבחן העיקרי הוא המבחן הכמותי. אוקיי, עכשיו, מה זה מבחן המרכז חיים הזה? המבחן מרכז חיים הזה הוא באמת מבחן מאוד מאוד גמיש, שאין בו משהו מכריע. יש מישהו פשוט לא על מיוט. אוקיי, שהוא מבחן שלוקח בחשבון כמעט כל דבר. אני תמיד מדמה את זה למשחק קלפים, למשחק פוקר, כשדנים מול הרשויות האם אני לא תושב או כן תושב, וזה משחק פוקר שכל אחד יש לו קלפים טובים, קלפים פחות טובים, וכל זיקה לארץ שמעידה שיש לי נגיעה או זיקה לישראל יכול לפגוע בניתוק התושבות,
ויכול להפריע לניתוק התושבות, אבל לא מכריע את הניתוק תושבות, כי הניתוק תושבות נבחן לפי המבחן מרכז חיים הכללי, שלוקח בחשבון בעצם כל דבר. עכשיו, כל דבר זה באמת אומר כל דבר. למשל, האם אני תושב במדינה אחרת, האם אני תושב למשל אלה שבתאילנד, האם אני תושב מס בתאילנד או יושב רק על ויזת סטודנט ואין לי ויזה בתאילנד, האם אני תחת ויזת DTV בתאילנד או תייר או בגיאורגיה או בקפריסין, האם אני נווד דיגיטלי או יש לי תושבות כלשהי במקום מסוים. כלומר, אחד מהמבחנים כמובן הוא מבחן התושבות. תמיד אני נשאל האם נווד דיגיטלי למשל, או יושב בתאילנד על ויזת סטודנט ואין לו רישום פורמלי בתאילנד, האם הוא יכול לנתק תושבות? כן. כמובן זה שהוא לא תושב בתאילנד ואין לו תשלום מס בתאילנד, זה מפריע לניתוק התושבות, אבל זה לא מכריע את הניתוק התושבות. עדיין צריך לאזן את זה עם כל הדברים האחרים, כמו אורך הימים שלו בישראל, אורך השנים שהוא בחו"ל. אז זה בעצם אחד המבחנים, אבל לא מבחן מכריע. אותו דבר, האם האדם ניתק תושבות גם מביטוח לאומי וביטל קופות חולים, או לא ביטל ביטוח לאומי וקופות חולים? האם הוא עדיין משלם את הסכום המינימלי כי בכל זאת כתושב או לא? האם הניתוק הוא גם בביטול קופות חולים או לא? לכן אמרתי יש קשר. זה שתי רשויות נפרדות אמנם, אבל אחת כן מסתכלת על השנייה כדי לבדוק את המבחן הטוטלי של מרכז החיים. דבר נוסף, האם יש לי פעילות כלשהי על אדמת ישראל או אין לי פעילות כלשהי על אדמת ישראל? האם הלקוחות שלי כולם ישראלים או לא כולם ישראלים, או יש לי פעילות רב לאומית כזו? איפה הבת זוג שלי? הבת זוג אגב גם לא רק, או הבן זוג שלי, זה לא רק נישואים, גם ידועים בציבור, או לפעמים לא ידועים בציבור, אבל יש קשר ארוך ביניהם, יכול גם להיחשב כזיקה שלי, לטוב או לרע. ביטוחים רפואיים בחו"ל, האם יש לי ביטוחים רפואיים פרטיים בחו"ל? דירת המגורים, האם יש לי דירה בארץ או אין דירה בארץ? האם הדירה שלי מושכרת או לא מושכרת? האם היא מושכרת לחצי שנה או לשנה? מושכרת לשלוש שנים או לשנתיים? נכסים והשקעות, האם יש לי נכסים בישראל? האם יש לי השקעות חדשות בארץ? כמובן המשקל גם יכול להשתנות. למשל, נכסים שנוצרו לפני ההגירה, משקלם פחות מנכסים שנוצרו אחרי ההגירה. האם השקעתי בישראל אחרי שהגרתי או לא השקעתי? כמובן לא מתעלמים מנכסים שנוצרו לפני ההגירה, רק אני אומר שהמשקל לפעמים יכול להשתנות. למשל, אתן לכם דוגמה, בין בגיר ובין קטין. לשניהם יש השפעה. יש לי למשל אחד המקרים, מישהו בקפריסין ובנו הבגיר גר איתו, היגר אותו לחו"ל. אז בדיונים אנחנו טוענים גם בן בגיר גר איתי בחו"ל, הוא היגר איתי, זה מחזק את הניתוק תושבות שלי. בן קטין גם יכול להיחשב כזיקה כמובן, אבל המשקל שלה יותר חזק מבן בגיר. פעילות בנקאית, האם אני מקבל הכנסות בחשבון בנק שלי? בפסק דין אגב בבחנוב, בית משפט מחוזי נתן משקל מהותי לפעילות בנקאית. האם אני עדיין מפעיל חשבון בנק בארץ או לא מפעיל חשבון בנק בארץ? האם החשבון מקבל הכנסות או רק הוצאות? האם הוצאות גלובליות, כלומר גם כרטיס טיסה אני רוכש דרך כרטיס אשראי ישראלי או חשבון בנק ישראלי, או רק במקרים מיוחדים וחריגים? פנסיה, האם פנסיה, אגב תמיד נשאלים האם פנסיות הן זיקה לארץ? כל דבר הוא זיקה, בין אם זה לארץ בין אם זה לחו"ל. גם פנסיה ישנה היא זיקה, אבל כמובן לוקחים בחשבון שהיא פנסיה ישנה, שאם אני מושך אותה אני חוטף מס גבוה, לכן המשקל שלה קטן בהתאם. אבל האם אני ממשיך להפקיד לפנסיה או לא מפקיד, או האם אני מפקיד סכום מינימלי במשך שנתיים ראשונות לשימור הריסק שלי,
או מפקיד פנסיה יותר מהסכום המינימלי, קרנות השתלמות, נזילות, לא נזילות, כל הדברים האלה חברים נחשבים. ואין מבחן בדין הישראלי, באמת אין מבחן בדין הישראלי שהוא שחור לבן, שהוא מכריע. כל המדדים יכולים להפריע או לחזק כשהמשקל הוא המשקל הכולל שעולה מכל הזיקות האלה, ולפעמים אגב זה שונה מאדם לאדם. סתם דוגמה, נגיד מישהו ממשיך להחזיק דירת מגורים בארץ, או מישהו לא מחזיק דירת מגורים בכלל. האם יש שוני בהתנהלות? כן, כי יכול להיות שמי שמכר דירת המגורים שלו בארץ, יכול להרשות לעצמו להשאיר פקדונות בישראל למשל, או קרנות השתלמות נזילות בארץ. מנגד מישהו שבחר לא למכור דירת המגורים, יכול להיות שבמקרה שלו, כדי באמת לחזק את הניתוק, צריך כן למשוך קרנות השתלמות בארץ, או קרנות השתלמות נזילות. לכן זה שונה ממצב למצב, אבל אלה המבחנים העיקריים שנבחנים. כמובן זה לא רשימה סגורה, למשל רכב לא רשום שם, אבל גם הוא נבחן, רכב בארץ, רכב בחו"ל, גם נבחנים. מבחן נוסף הוא, כפי שאמרתי, הוא המבחן הכמותי, שהוא חשוב מאוד, אבל הוא לא המכריע. אמרתי, המבחן המכריע היום לפחות הוא המבחן הכמותי. המבחן הכמותי הישראלי מבוסס על שני מבחנים נפרדים. המבחן הראשון הוא נקרא, ושניהם אגב חזקות ניתנות לסתירה. תמיד תזכרו שהמבחנים הכמותיים אפשר לסתור אותם. אם אפשר אז סותרים אותם. ושתי החזקות הן החזקה והחזקה החלשה. החזקה היא 182 ימים, והחלשה יותר זה מבחן 30 ימים. שתי החזקות האלה קבועות בחוק. מה המבחן הראשון אומר? המבחן הראשון או המבחן הכמותי הראשון אומר, אם אדם היה במדינת ישראל יותר מ-182 ימים, חזקה שהוא תושב באותה שנה. חזקה ניתנת לסתירה. נתתי לכם דוגמה. למשל מישהו עבר באוגוסט, האם אני לא יכול לטעון שניתקתי בתנאים הנכונים? האם אני לא יכול לסתור את החזקה למרות הקושי לסתור? אבל כן יש מקרים שמצליחים לסתור את החזקה הזו. היו לי כמה דיונים, אפילו אחד הדיונים היה בית משפט, שאפשר לסתור את החזקה. אז זה דוגמה להתקיימות חזקה שאפשר לסתור אותה. או מקרה מישהו שהיה בארץ 182 ימים, 183 ימים, זה כאילו יותר מ-182 ימים, היה 183 ימים בגלל מחלה של אחד ההורים שלו. האם אי אפשר לסתור את החזקה במקרה הזה? אפשר לסתור את החזקה במקרה הזה. כלומר, אם מוכיחים שהנסיבות חריגות לא בשליטתי, ובהתקיים כמובן כל הזיקות שאמרתי, אפשר גם במקרה כזה לסתור את החזקה. מבחן נוסף, יכול להיות שיהיו לכם שאלות, תכף אני אעשה סקירה של כל המצגות ואז נעביר את הפעמה ליותר שאלות. המבחן השני הוא החזקה של ה-30 יום. החוק הישראלי קובע שאדם שהיה בשנת המס יותר מ-29 יום, שזה 30 ימים, 30 ימים או יותר, ובשלוש שנים יותר מ-425 יום, חזקה שהוא תושב באותה שנה, אוקיי? ואם הוא טוען אחרת צריך לסתור את החזקה הזו. איך מסתכלים, איך מיישמים את המבחן הזה? זה כמה ימים בשנת המס וכמה ימים בשנת המס ושנתיים לפניה. אנשים חושבים שזה שנתיים אחריה. למשל, אם עזבתי בשנת 2024 והייתי בשנת 24 הייתי 50 יום, אז אני מסתכל האם בשנת 24 הייתי יותר מ-30 יום, אז כן, ואז אני בודק את המבחן השני. האם בשנת 24, 23, 22 הייתי במצטבר יותר מ-425 יום, אז כן, אז החזקה מתקיימת נגדי, וצריך לסתור את החזקה. זה לא שנתיים אחריה, אלא שנתיים לפניה, שזה מקשה על הניתוק. כאילו מסתכלים מה עשית גם בשנתיים, ובעצם המטרה כאן לתפוס את השנתיים הראשונות, שהימים היו דווקא יותר בארץ.
סוגיה נוספת שעולה תמיד, התייחסתי אליה בדוגמאות, הניתוק המיידי וההליך המתמשך. השאלה כאן, מתי מתרחש הניתוק תושבות? האם הוא מיידי, או בעוד חודשיים, או בעוד 4 חודשים, או הליך ארוך מתמשך, כפי שרשות המיסים טוענת. רשות המיסים טוענת שהליך ניתוק תושבות הוא הליך ארוך, מתמשך, לוקח שנים, לפחות 3 שנים במקרה הטוב, ואחר כך גם נדבר. מבחינתם זה הליך ארוך, זה העמדה הפורמלית שלהם. יחד עם זאת, זה לא, בפרקטיקה זה לא מתנהל בצורה הזו. בפרקטיקה המטרה היא לבסס ניתוק תושבות מוקדם ככל האפשר, עד אפילו בתכנון נכון לניתוק מיידי. נתתי לכם דוגמה, נגיד, אני אקח דוגמה קיצונית כדי להעביר לכם. עברתי בראשון לספטמבר 24 ולא ביקרתי בישראל 3 שנים ולא עשיתי שום דבר בארץ. האם אני יכול לטעון שניתקתי תושבות בראשון לספטמבר 24? כן, אם התקיימו התנאים הנכונים, אפשר לכוון לניתוק מיידי, ו, וזה חשוב, כי לא רק להוכיח, שימו לב, כל נכס שנרכש, כל ההכנסה, אפילו שכר לחודש אחד, שמתקבל כשעדיין אין ניתוק תושבות, הוא נתפס ברשת המס הישראלית. למשל, אם עברתי בראשון לספטמבר 24, והקמתי חברה בחו"ל לפעילות שלי בתאילנד או בהונג קונג או LLC אמריקאי, בראשון לאוקטובר 24, חודש אחרי, ולא אצליח להוכיח שניתקתי בראשון לספטמבר 24, אז החברה שהקמתי מחויבת בדיווח בארץ, חייב לדווח עליה. היא כאילו נתפסת ברשת המס הישראלית בצורה כזו או אחרת. לכן מועד הניתוק כאן חשוב, צריך לבחור את המועד הנכון. ההחלטות כאן לא קלות, כי יש שיקולים נוספים מעבר להקמת נכסים או רכישת נכסים בחו"ל. לפעמים סוגיות של ביטוח לאומי, לפעמים סוגיות של רכישת דירות בחו"ל או מכירת דירה דווקא בחו"ל. אני עדיין לא רוצה לנתק תושבות, אבל זו נקודה שצריך לנסות לבסס אותה על הניתוק המיידי. הניתוק המיידי אגב נתמך בפסק דין יעל צור, הוא פסק דין מחוזי, אבל הוא כן מקבל ביטוי בפרקטיקה, לא תמיד אוהבים אותו, אבל הוא קיים. איזה מסמכים פורמליים? הרי מה הכוונה שלי במסמכים פורמליים בניתוק? הרי עד עכשיו התייחסתי לניתוק המהותי, זיקות, הכנסות, חברות, פעילות, בת זוג, ילדים, זה נקרא כאילו הניתוק המהותי או הפעילות המהותית לניתוק התושבות שצריך להכריע בה. אבל יש את הצד הפורמלי, איזה פעולות אנחנו מגישים או מכינים בניתוק תושבות. המסמך הראשון זה דוח ניתוק לביטוח לאומי. הדוח ניתוק לביטוח לאומי צריך להגיש אותו עבור כל בן זוג שמנתק, גם אם הם נשואים אגב, וזה בהנחה שמנתקים בביטוח לאומי. תזכרו, אמרתי, אחת החלופות שקיימת שאנשים משתמשים בה, שהיא שיטת המשמש הזה, להיות עם ולהרגיש בלי, היא לא לנתק ביטוח לאומי. אז אם לא מנתקים בביטוח לאומי, אז זה בעצם לא להגיש דוח ניתוק לביטוח לאומי. אם מנתקים בביטוח לאומי צריך להגיש. בביטוח לאומי מתקבל מכתב תשובה, להבדיל ממס הכנסה שהוא לא שולח צל"שים. בביטוח לאומי הוא כן שולח מכתב. יחד עם זאת צריך לזכור שהמכתב היום הוא מכתב רופף. פעם התשובות של ביטוח לאומי היו בצורה, על פי מידע שיש בידינו, אינך תושב. היום הם בדרך כלל ב-90% מהמקרים שולחים מכתבים שאומרים על פי הצהרתך אינך תושב. והוא מכתב יותר רופף, זה בעצם משאיר לעצמם את הפתח לטעון אחרת או לשנות את ההחלטה במקרה שהם יחשבו אחרת בעתיד, או במקרה שהוויכוח יתחיל ממס הכנסה ואז יחזור אליהם. וזה גם כדי לאפשר להם לגבות את הביטוח לאומי. תכף אני אתייחס לנקודה הזו, אפילו רטרו. אבל לפחות מתקבל מכתב. זה טוב שיהיה, זה עוזר המון, אבל צריך תמיד לזכור שהמכתבים היום רופפים וצריך תמיד לשמור על ניתוק תושבות חזק. הדוח השני זה דוח ניתוק למס הכנסה. צריך להגיש דוח ניתוק תושבות
למס הכנסה, ומס הכנסה לא שולח מכתב, לא שולח מכתבים, התקבלה בקשתך, אני אחשב כמנותק תושבות, ואנחנו מברכים אותך. זה לא הולך בצורה הזו, זה יותר הולך בצורה שרשות המיסים עובדת בה, שאדם מגיש דוח ניתוק תושבות, מס הכנסה, המטרה היא לקלוט את הדוח, חוץ מקליטה, ולפעמים כמובן יש דיונים על עצם הקליטה, ויכוחים, אבל הם לא חייבים לתת תשובה. הם יכולים גם לפנות כמה שנים אחרי לבדוק את הניתוק, או בחזרה לבדוק את הניתוק. יחד עם זאת, יש משהו שנקרא התיישנות בדיני המס. יש מחלוקת ביני לבין רשות המיסים לגבי ההתיישנות דוחות ניתוק. אני בספר שלי כתבתי שקיימת התיישנות בדיני ניתוק תושבות, והסוגיה היא כזו: מה קורה במצב שאני הגשתי דוח ניתוק תושבות שהוא כמו כל דוח מס אחר? האם רשות המיסים יכולה 6 שנים אחרי לבדוק את הטענה שלי על ניתוק, או זהו, הסוגיה שניתקתי סגורה? וכאן אין פסק דין בנושא, כי מחד אנחנו טוענים שדוח ניתוק תושבות, ברגע שהמחוקק שינה את החוק לפני כמה שנים וחייב דוחות ניתוק, אז הוא כמו כל דוח מס אחר, ולכן ההתיישנות חלה. התיישנות המס היא 4 שנים מתום הגשת הדוח, לא משנת ההתיישנות, אלא מהדוח הזה. מצד שני, רשות המיסים לעתים אין לה עמדה ברורה בנושא, שבאים ואומרים לא, דוח ניתוק הוא דוח מיוחד, אנחנו יכולים לפתוח אותו גם 6 שנים אחרי או 7 שנים אחרי, כלומר בחזרה יותר. אני חולק, רק שתדעו שיש מחלוקת לגבי הנקודה הזו. המסמך השלישי הוא יותר לא חובה כמו הראשונים בחוק, הוא יותר חובה פרקטית כדי לאפשר דיון אמיתי עם הרשויות אם יתעורר, שהוא נקרא חוות דעת משפטית בענייני תושבות, שבעצם המטרה כאן היא יותר כיסוי מטענות קנסות: לא דיווחת לנו, העלמת לנו הכנסות בחו"ל, העלמת לנו רווחים שעשית בחו"ל, או נכסים שרכשת בחו"ל, ולכן אנחנו מטילים קנסות, או חס ושלום מבחינתנו זה אחריות פלילית. אז יש את החוות דעת שהיא מכסה את זה, כי אמרתי לכם, מס הכנסה לא נותן תשובות, ויש חלונות זמן ארוכים של אי ודאות. אז מה קורה במצב שהאדם כאילו מתברר כטועה בעמדתו? האם הוא חשוף לקנסות, לא קנסות? ולכן יש את המסמך הפורמלי הזה שמשלים את הפעולות הפורמליות. המסמך הפורמלי הזה, אמרתי, החוות דעת הוא לא חובה כמו הראשונים. יש לו עוד תפקיד אגב מול המערכת הבנקאית, כי מה קורה בניתוקי תושבות? אין דיווח על הכנסות בארץ. אז נגיד שאני רוצה להעביר כספים לארץ בחזרה או לפני החזרה, הכספים האלה לא מדווחים במערכת הבנקאית הישראלית, אז איך מעבירים אותם לישראל? מבחינת הבנק זה כאילו כסף לא מדווח. אז המסמך המשפטי הזה גם משמש לעתים מול הבנקים כדי להזיז כספים. המסמכים האלה חד פעמיים, כלומר עושים אותם, המטרה עוד פעם ברוב המקרים חד פעמיים, אלא במקרים מיוחדים שהם לא חד פעמיים של מס הכנסה בעיקר. יש מקרים שצריך להמשיך להגיש למס הכנסה דוח נוסף או דוחות נוספים, למשל מישהו ניתק תושבות ועדיין יש לו חברה ישראלית למשל, אוקיי? אז הוא ממשיך להגיש דוחות בארץ למרות שהוא ניתק תושבות, כתושב חוץ אמנם, אבל עדיין יש לו דוח בארץ. או מקרה ה-30 יום, אתם זוכרים, אמרתי לכם את ה-30 יום, זה יכול להתקיים בשנת הניתוק ויכול להתקיים שנה אחרי. אם החזקה התקיימה, אז החוק קובע צריך להגיש דוח ניתוק עוד פעם, אבל המטרה באופן כללי, בדרך כלל, זה לנתק, להגיש את הדוחות, לסגור את התיק עד חזרה לארץ, אלא אם יש סיבה מיוחדת כמו מקרים שאמרתי, או אגב מס יציאה לפעמים, מכירת נכס שהיה לי לפני הניתוק ומכירה אחרי הניתוק יכול לחייב אותי לדווח על המכירה. תיק השקעות באינטראקטיב ברוקרס למשל, מכרתי אותו אחרי הניתוק אבל רכשתי אותו לפני הניתוק, מחייב במס יציאה ומחייב דיווח. אז יש מקרים שכן בכל זאת חייבים להמשיך לדווח, אבל המטרה היא בדרך כלל לסגור. מה משתנה או מה יכול להשתנות בעקבות תזכיר החוק שפורסם לפני חודש בערך? באתר שלנו, באתר של רילוטקס, תמצאו את הנוסח המלא
של התזכיר חוק וגם סיכום של החוק, ובינתיים הוא תזכיר חוק אגב, הוא לא הצעת חוק אפילו. אז התזכיר חוק זה אומר, זה יותר להערות הציבור, ויכול להיות שלא יהיה חוק בכלל. אגב, לפני שנתיים פרסמו תזכיר חוק אחר ולא קידמו אותו. אז עכשיו מפרסמים תזכיר חוק חדש, אנחנו לא יודעים אם יהיה חוק או לא יהיה חוק, אבל צריכים לדעת שהוא קיים. מה משתנה בחוק הזה? התזכיר חוק עדיין אומר שהמבחן העיקרי הוא מבחן מרכז החיים. זה המבחן שקובעים את התושבות לפיו, מבחן מרכז החיים שסקרתי בהתחלה. יחד עם זאת, התזכיר חוק רוצה לקדם חזקות חלוטות, הן לתושבות ישראלית והן לתושבות זרה. כלומר, זה חזקות לכיוון הזה או לכיוון השני. עכשיו, חזקות חלוטות, אם באמת יהיו חזקות חלוטות, נגיד תושב ישראל וחזקה חלוטה, אי אפשר לסתור אותה, בשונה מהחזקות היום, שהמבחן הכמותי שאי אפשר לסתור אותן, חזקה חלוטה אי אפשר לסתור יותר, ולכן צריך מאוד להיזהר מחזקות חלוטות כתושב ישראל. עכשיו, תמיד שואלים מה המטרה של החוק. הבאתי לכם מה שזה מנוסח בתזכיר חוק, מה המטרה של החוק הזה? והם אומרים בצורה ברורה, קביעת החזקות החלוטות צפויה להביא להגדלת הכנסות המדינה ממיסים. אין בו, רשות המיסים באחד המאמרים שפרסמה שאנחנו רוצים ודאות, לא ודאות, עזבו, זה לא ודאות, תכף תראו שזה לא ודאות, זה יותר פשוט חזקות חלוטות כדי להגביר את תקציב המדינה כפי שקבעו בצורה ברורה בתזכיר חוק. דבר נוסף שחשוב מאוד לזכור, שהחזקות החלוטות האלה שנתיות, נבדקות שנה שנה. למשל, אם בשנה מסוימת אני נחשב תושב הארץ, תושב ישראל מכוח חזקה חלוטה, זה לא אומר שבשנה הבאה אני נחשב גם תושב הארץ מכוח אותה חזקה חלוטה שהתקיימה נגדי. או הפוך, אם חזקת התושבות הזרה התקיימה, זה לא אומר שבשנה הבאה אני גם תושב חוץ. החזקות נבדקות שנה שנה לפי נוסח תזכיר החוק, ולכן חשוב מאוד כל הזמן לשמור הן על מבחן מרכז החיים והן לעקוב אחרי התקיימות החזקות. לא מספיק שבשנה טובה לי או לא טובה לי ליישם על כל השנים. דבר נוסף שהוא חשוב, החזקות החלוטות סותרות אמנות מס. כלומר, תדמיינו מצב שאני בתאילנד, ועם תאילנד יש אמנת מס, קפריסין אין אמנת מס, תאילנד היא מדינת אמנת מס, ונגיד שאני תושב מס בתאילנד, כי אם אני לא תושב מס, אמנת המס לא חלה עליי, אוקיי? סתם דוגמה, נגיד שאני לא מסווג כתושב מס בתאילנד, אני לא יכול לומר שהאמנה חלה. כדי שהאמנה תחול, אני חייב להיות מסווג כתושב מס באותה מדינה. אז נגיד אני בתאילנד ואני מסווג כתושב מס בתאילנד, ונגיד שהתקיימה נגדי חזקת תושבות חלוטה באותה שנה. האם החוק הישראלי יכול לגבור על החזקה? אם האמנה קובעת שאני תושב תאילנד, כמובן זו נקודה שתמיד צריך לבדוק, אבל נגיד שהאמנה קובעת שאני תושב תאילנד, האם החוק הישראלי יכול לגבור על זה מכוח חזקה חלוטה? לא. הם הבינו את זה, בנוסח הקודם שלהם לא כתבו את זה, בנוסח החדש הם כותבים את זה, שחזקות חלוטות לא חלות על אמנות מס, כשחלות אמנות מס כמו אמרתי תאילנד, סינגפור, פורטוגל, סין, אמנות מס עם קפריסין למשל אין, קולומביה, ניו זילנד, אלה אין אמנות מס. דבר נוסף שהחוק החדש מכניס לנו מונח חדש לחוק הישראלי שנקרא מספר ימים משוקלל. מה זה המספר ימים המשוקלל? זה מונח שצריך כאילו לספור אותו כל שנה, והוא סופר את הימים בצורה הזו. כמה ימים הייתי בשנת המס? 106. 100% No, מהימים, I'm going to 100%. sleep. נטלי, את לא על מיוט, את יכולה לשים על מיוט בבקשה?
כמה ימים הייתי בשנת המס, סופרים 100% מהימים האלה. כמה ימים הייתי בשנה לפני שנת המס או אחרי שנת המס, רק שליש. נגיד שהייתי 300 ימים בשנה לפני שנת הניתוק, אז שליש 100. וכמה שנים, כמה ימים בשנתיים לפני או שנתיים אחרי, שישית 100 ימים. סופרים את הימים האלה וזה מוגדר כמספר ימים משוקלל באותה שנת מס. זה קשה, אני יודע, אבל זה כאילו מונח שבודקים בשנה מסוימת, תכף תראו מה ההשפעה שלו, תכף אני אגיע איך מיישמים אותו. אוקיי, עכשיו אני אתייחס לחזקות החלוטות שהתזכיר חוק רוצה לקדם. החזקה החלוטה הראשונה היא חזקת תושבות ישראלית, שהאדם חזקה חלוטה שתושב ישראל. תזכרו תמיד, אם לא מתקיימת חזקה, המבחן מרכז חיים הוא השולט, אוקיי? אם מתקיימת חזקה, אז החזקה כאילו החלוטה גוברת, אלא אם זו מדינת אמון. מקרה ראשון למשל, אדם יחיד שהיה במדינת ישראל 75 יום, אם היה יותר מ-75 יום, אז בודקים אחד משלושת המקרים. אתם רואים את המקרים למטה, נכון? כאילו 3 חלופות, נכון? אז אחד המקרים, האם הימים המשוקלל, מספר ימי השהייה המשוקלל שהגדרתי לכם עכשיו, עולה על 183 יום או לא עולה על 183 יום? למשל, נגיד מישהו עבר באפריל, לכן יש לו 120 ימים בשנת המס, אז התנאי הראשון, יותר מ-75 יום, התקיים. ואז אני בודק את החלופות למטה. אחת החלופות, כמה ימי שהייה משוקללים היו לו בשנת המס ובשתי שנות המס שלפניה במצטבר. בשנת המס הוא היה 120 ימים, ואמרתי סופרים 100% מהימים, לכן 120 יום, פלוס שליש ממספר הימים שהיו לו בשנה לפני, נגיד ב-25 היה 300 ימים, כי הוא לא היגר ב-25, היגר רק ב-26. 300 ימים סופר שליש מזה, אז 100 ימים. אם אני מסתכל 120 יום פלוס 100 יום, אני כבר ב-220 יום, אפילו בלי לספור את השנתיים לפני. כלומר, אני מעל 183 ימים, חזקה חלוטה שאני תושב ישראל בשנת ההגירה. כלומר, למרות שעזבתי באפריל בלבד, ולא ביקרתי יום אחד אחרי, חזקה שאני תושב באותה שנה. אוקיי? כמובן זה נבדק שנה אחרי שנה. אותו דבר זה יכול לחול עליי גם בשנת 27, כלומר, שנתיים אחרי. אם אני נגיד 80 ימים בלבד, ואז אני סופר 80 פלוס שליש מ-26 פלוס שישית מ-25, אם אני מעל 183 יום, אז חזקה חלוטה שאני תושב מס באותה שנת מס. אותו דבר, המקרה השני שנה לפני ושנה אחרי, ויש עוד מבחן חדש, שנת הבדיקה ושנתיים אחרי. מספר ימים משוקלל, נגיד אני בשנת 2028, אז אני בודק 28 אבל גם 29 ו-30, כלומר יש מקרים שבודקים שנתיים לפני וגם שנתיים אחרי, שזה הזוי, כי נגיד שאני חזרתי ב-29, זה יכול לפגוע לי בשנת 28, זה יכול לפגוע לי בשנת 27, הבנתם? כלומר חזרה בשנה מסוימת יכולה לבדוק. אני יודע המקרים כאן קשים, עכשיו צריך יותר כדי להסביר אותם, לכן לא ארחיב, רק אזכיר אותם בקצרה. החזקה חלוטה נוספת חדשה, קשה מאוד, לפיצול תא משפחתי. בפיצול תא משפחתי, אגב, פיצול תא משפחתי הם מגדירים, זה לא רק אישה או בעל, זה גם ידועים בציבור. וזה מתייחס למצב שאני מקיים את התנאים, אבל בת זוגי או בן זוגי בארץ. ואז אומרים, גם 30 יום שלי, בגלל שבן זוגי בארץ, גם 30 יום יכולים לייצר חזקה חלוטה. אוקיי? לפי אחד המקרים תסבירו, כלומר יותר מ-30 יום, ואז אני בודק אחד מהתנאים למטה, שגם הם יכולים לפגוע בי, ומספיק שאחד מתקיים אגב.
בסדר? מספיק שאחד המקרים מתקיים כמו המקרה הקודם. אני נגיד יותר מ-30, ואז אני בודק את כל שלושת המקרים למטה, מספיק שאחד יתקיים, כדי שתחול החזקה. לכן חשוב מאוד להיזהר מהחזקות, ותזכרו תמיד אמנות מס גוברות. לפעמים הפתרון הוא לא רק בתכנון הימים, אלא להתבסס על אמנת מס. מקרה אחר של חזקות חלוטות זה חזקות דווקא שאני תושב חוץ ולא תושב הארץ. וכאן צריכים להתקיים שלושת התנאים. להבדיל מהמקרה הראשון שמספיק שאחד התנאים מתקיים כדי שחזקה חלוטה אני תושב הארץ, כאן הם אומרים יש מקרים שאם כולם מתקיימים חזקה חלוטה שאני תושב חוץ. אני כבר אומר לכם מספירת אקסל שבנינו, חזקות חלוטות כאלה לא יחולו בשנתיים הראשונות בדרך כלל ובשנתיים לפני החזרה. כלומר, אם אדם היה בסך הכל 4 שנים, אז החזקות החלוטות האלו לא עוזרות לו. אם 5 שנים, עוזרות לו רק בשנה האמצעית. אם 6 שנים, רק בשנתיים האמצעיות. הן לא עוזרות בשנתיים של עזיבה ובשנתיים של חזרה. כי תסתכלו על החזקות החלוטות, דוגמה אחת. אדם יחיד היה בישראל 76 ימים. אז מה הם אומרים? כדי שתחול חזקה חלוטה כתושב חוץ, צריך באותה שנת מס להיות פחות מ-75 יום. זה תנאי בסיסי. גם צריך שמספר הימים המשוקלל בשנת המס ובשנתיים שלפניה פחות מ-110. גם בשנת המס, בשנה לפניה ובשנה אחריה, מספר ימים משוקלל פחות מ-110. וגם בשנת המס ובשנתיים שאחריה יש לו פחות מ-120 יום. וזה קשה, כי נגיד אני בשנת 28 בחו"ל, יש לי עסק, יש לי חברה, הכל. ואני בשנת 29 חוזר לארץ. אז בשנת 28 נגיד חזרתי בחודש אוקטובר, ויש לי 100 ימים בארץ, כי חזרתי באוקטובר. בעצם, בגלל שבשנת 28 הייתי יותר מ-75 יום, אז לא תחול עליי. אבל גם אם חזרתי ב-29, אז הימים בשנת 29 יכולים לפגוע בי, כי אני בהגדרה הייתי 360 יום בישראל בשנת 29, כי חזרתי, וזה יכול לפגוע בתחולת החזקה עליי בשנת 28. לכן צריך לזכור שיש חזקות חלוטות כתושב חוץ, שכדאי גם להכיר אותן, ההשפעה שלהן תהיה מוגבלת בהמון מקרים, וחשוב לזכור, אם לא מתקיימת לטובתי חזקת תושבות זרה, עדיין המבחן המכריע הוא מבחן מרכז החיים, עדיין צריך לבסס אותו על כל המבחנים שמניתי. יש מקרה אחר לחזקה חלוטה, במקרה של אדם נשוי, לא אזכור את זה בהרחבה, אבל זה כאילו מסתכלים על מספר הימים במצב של נשוי או ידועים בציבור. תזכרו, או נישואים או ידועים בציבור. מלכודת המס יציאה, אני לא רוצה להרחיב. מה הכוונה? יש תזכיר חוק נפרד, אוקיי, הם פרסמו כאילו כל מיני תזכירי חוק בכל מיני נושאים. יש עוד תזכיר חוק שהופך את המס יציאה שהיום חל, אבל אפשר לדחות אותו למועד מחירה עתידי ולא מיידי. הם רוצים לשנות אותו ולחייב אנשים בתשלום מס יציאה עם העזיבה, שבמקרים רבים אי אפשר לדחות אותו. כלומר, עזבת, שילמת. לא כמו היום, אני מנתק תושבות, אבל כשאמכור את הנכס, אני אשלם לכם את המס יציאה. הם רוצים לשנות אותו. עכשיו, זה משהו שהם רוצים לחזק, ולכן צריך גם לעקוב אחרי המס יציאה, וזה אחת הסיבות גם שאני תמיד אומר, כדאי להקדים את הניתוק. אם אדם מתלבט האם בינואר לעזוב או בדצמבר לעזוב, עדיף בדצמבר, כדי שאם החוק החדש או חוק חדש כלשהו ייכנס לתוקף, לנסות לצמצם את הסיכון שיחול עליי. כיצד אנחנו יכולים לסייע לכם אצלנו ברילוטקס?
אחד זה בחינת התושבות שלכם, החוזק שלה, הייעוץ הכללי שהמבנה הוא מבנה נכון, מבנה מבוסס, אגב שאין כפלי מס בין מדינת השהות לבין מדינת ישראל או מדינת הפעילות ומדינת ישראל או מדינת הקמת החברה. נגיד אני מקים חברה בהונג קונג ואני בתאילנד ויש לי סוגיית תושבות ישראלית או לקוחות ישראלים. יש כאן משולש של מדינות שצריך לבנות מבנה נכון שגם מאפשר לי גם לנתק תושבות וגם מאפשר לי לא להיות בכפל מס בין מדינות או שלא אפר את החוק בתאילנד למשל או בקפריסין. הגשת דוחות ניתוק תושבות, מס הכנסה, ביטוח לאומי, טיפול מול רשויות המס, סגירת תיק לאחר מכן. אנחנו יכולים לעזור לכם, חוות דעת משפטית שבאמת אתם לא אדם לא תושב ישראל או במצבים של חזרה, תושב חוזר או תושב חוזר ותיק, שצברתי את התקופה המינימלית הנדרשת להטבות, או תכנון מס כפי שאמרתי כולל. כן, זו המצגת, אז אם יש לכם שאלות, יניב, אם יש לך כמה דברים תגיד ואחר כך נסתכל גם אם יש שאלות. כן. כן, אז קודם כל תודה רבה, הרבה מידע להקל. אני רשמתי לי שתי שאלות, ועוד מעט גם נפתח את זה כמובן לכולם. אז בנוגע, אני חושב שנגעת בזה, אבל אולי נחדד את זה, בנוגע מתי לגעת בפנסיות, זאת אומרת, אם אני מתכנן לעשות ניתוק תושבות, מה ההשלכה תהיה אם אני מנתק את הפנסיות, זאת אומרת, מושך את הפנסיות שלי לפני או אחרי? אוקיי. קודם כל, לא בכל מצב של ניתוק תושבות חייבים למשוך את הפנסיה. יש מצבים שאנחנו אומרים, יש לנו מספיק טענות לניתוק תושבות ואני לא כדאי לי למשוך את הפנסיה. כמובן, תמיד טוב למשוך את הפנסיה בצד של חיזוק ניתוק התושבות. זו זיקה מחזקת הניתוק תושבות בצורה משמעותית. אבל לא חייבים, אוקיי? עכשיו, מתי למשוך את הפנסיה ומה ההשלכות? זה שונה ממצב עם אמנה או בלי אמנה, אבל נתייחס למצב נגיד אין אמנה, המצב הרגיל, אוקיי? אם אני מושך את הפנסיה אז חל עליי מס שנע בין 35% ל-50% על עצם המשיכה, על כל הסכום הצבור, אוקיי? זה המס הבסיסי. יש מחלוקת עם רשות המיסים האם זה 35% כמו שקרן פנסיה מנקה שבדרך כלל מנקים 35%, או זה דווקא הכנסה כאילו רגילה שיכולה להיות גם לפי השיעורים הגבוהים של 50%. וזה גם מסביר לך למה אמרתי לא תמיד חייבים למשוך, כי לפעמים חבל לי לחטוף את ה-35% מס. אז בוא נשאיר את הפנסיה, כי הפנסיה היא שלי, לא נפגעת בניתוק תושבות, זה לא כמו כיסויים ביטוחיים של ביטוח לאומי או ביטוח רפואי מבוסס תושבות, זה כסף שלך, אוקיי? זה זכותך, זה כסף שצברת, ולכן הוא לא נפגע כתוצאה מניתוק התושבות. ולכן לפעמים אומרים חבל לי למשוך את הפנסיה שלי, לחטוף 35% או 50% מס, תשאיר אותה ובואו נבנה את הניתוק תושבות בלי זה, אוקיי? יחד עם זאת, יש מדינות מיוחדות, זה סוגיה, אני מנהל תיק בבית משפט מחוזי עכשיו בירושלים, על סוגיה כזו, ממש אנחנו בתחילת הדיונים עכשיו, יש מצבים במדינות אמנה מיוחדות ספציפיות שאפשר לטעון שהמשיכה אחרי ניתוק התושבות לא חייב במס בארץ. רשות המיסים חולקת, מאוד חולקת, זה נושא לא תמיד קל, יש הצלחות אמנם, אבל זה לא תמיד קל, זה צריך לבדוק אותו. עכשיו אני אומר, יש לי כבר דיון בית משפט מחוזי ממש על הסוגיה הזו, לגבי אמנת המס עם אנגליה דווקא, אוקיי? אז יש מדינות אמנה שאולי אפשר לטעון שהמשיכה לא חייבת מס, מה שכן זה לא בכיס, כלומר צריכים לדעת שאם מושכים חל מס, ואם יחזור המס אז זה כבר צ'ופר. כן. אוקיי. ועוד שאלה אחת, במהלך המסע יצא לי לקבל לא פעם מכתב מביטוח לאומי על חוב שהצטבר. איך כדאי להתנהל עם הדבר הזה? האם כדאי לשלוח להם איזשהו ערר ולהסביר להם שאני בדרך לנתק תושבות או לשלם כרגיל? לא, כל עוד לא ניתק את התושבות, אז זה לא יעזור לך ערר, או בדרך לנתק תושבות זה לא עוזר, אוקיי? מה שצריך לעשות זה פשוט לנתק תושבות, או לא לנתק תושבות, אוקיי? כלומר, אם מנתקים תושבות,
אז קודם כל לא הייתי משלם, מזדרז ומנתק תושבות, כי ברגע שהם מנתקים תושבות, אז החוב שמתייחס לתקופה אחרי ניתוק התושבות מתבטל, אוקיי? החוב שמתייחס לתקופה לפני ניתוק התושבות לא מתבטל, לכן מועד הניתוק תושבות שנקבע כאן חשוב, אוקיי? כי זה יכול לבטל חלק מהותי מהחוב או כולו. אם אתה לא מנתק תושבות, אז אולי השאלה שאמרתי קודם, המשמש הזה, להיות עם ולהרגיש פליט, נגיד שאני לא מנתק תושבות, נשאלת השאלה כמה אני חייב להם. הרי בדרך כלל ביטוח לאומי מחייב אותך כאילו אין הכנסות בינתיים, כי הוא לא יודע שיש לך נגיד הכנסות בחו"ל, אוקיי? אז הוא צובר חוב של 200 שקל נגיד לחודש, שזה 190 שקל, זה תלוי סכום מינימלי. זה כאילו הסכום הנצבר, אבל קיימת חשיפה לתשלום מלא, 17%, אוקיי? יש מדינות שהן מדינות אמנת ביטוח לאומי זה 5%, אבל עם תאילנד אין למשל אמנת ביטוח לאומי, לכן החשיפה היא 17%. ולכן השאלה היא איזה חוב לשלם, האם לשלם את המינימום או לשלם את ה-17%. יחד עם זאת פרקטית, ביטוח לאומי בדרך כלל לא מציף את העניין של ה-17%, הוא כאילו אם גובה את המינימום, למרות שעקרונית על פי החוק והפסיקה הבודדה, כמה מקרים חריגים מאוד שהגיעו לבית משפט, בית משפט אמר כל עוד אין ניתוק תושבות אפשר לחייב אפילו ב-17% ושכירים 12% על הכנסות מחו"ל. פרקטית זה לא קורה הרבה, אבל תיאורטית זה מקום שהמדינה יכולה לקחת פה כסף, אוקיי? כן. אז כלומר, אני חושב כן. ההמלצה הנכונה היא אם אתה הולך לנתק תושבות, אז תנתק, חבל. בוא תבטל את החוב, ולא להישאר כל הזמן בחשיפה. אם עוד לא החלטת, זה שאלה שצריך לבדוק אותה. טאריק כן, אהלן, יש לי גם שאלה בכבודך. בבקשה. כלומר, אם אני מתכנן נגיד לטוס, אין לי, בלי זמן מוגבל, אה, בין 23, ואני לא יודע אם אתה ממליץ לנתק תושבות בגיל הזה, אם נתקלת במקרים כאלה לטיסה של חצי שנה מעל 8 חודשים, כן. לא, לא יודע אם אני רוצה לחזור, אבל אתה יודע, זה בסופו של דבר, אני לא יודע, אתה מבין? אוקיי, זה שאלה לא קלה, זה כל מקרה לגופו, אין פה המלצת מדף כזו. כי יש שאלות כאן, האם יש לך הכנסות בחו"ל או אין לך הכנסות בחו"ל? האם אתה הולך לרכוש נכסים בחו"ל או לא רוכש נכסים בחו"ל? אם אין הכנסות בחו"ל ואתה לא הולך לרכוש נכסים בחו"ל ואתה ממש לא יודע חוזר לא חוזר, אז יכול להיות שלא הייתי מנתק תושבות כל עוד אין לי תמונה יותר ברורה. מצד שני, אם כנראה אני כן רוצה להישאר בחו"ל ואין כוונה באמת לחזור, אז יכול להיות שכן הייתי מנתק תושבות כדי להשתחרר בנכסים חדשים, הכנסות חדשות, כי כל עוד לא ניתקתי אני חייב לדווח להכנסות שלי בחו"ל. יש גם שאלה, מצב רפואי קיים, האם יש לי סוגיה רפואית, אין לי סוגיה רפואית, האם יש לי סוגיית קצבה בביטוח לאומי, מענקים שאני מקבל או אין מענקים, דירת מגורים שאני רוצה למכור בפטור ממס, אז אולי כדאי כן לשמר את התושבות שלי. לכן השאלה באמת קשה, אבל הייתי בא ואומר, אם אני יודע שהכוונה שלי היא להיות כמה שנים טובות, נכון שאנחנו יכולים לתכנן ואלוהים יצחק, אף אחד לא יודע בוודאות כמה שנים הוא יהיה, אבל אם הכוונה שלי היא באמת לנתק תושבות ואני יודע מה התוכניות שלי ואין לי סוגיות רפואיות או סוגיות של מכירה ורכישת דירת מגורים ואני כן רוצה לרכוש נכס או להקים חברה או להתחיל פעילות עסקית בחו"ל, אז כדאי לבצע ניתוק תושבות. עכשיו דווקא בגיל שלך הוא גיל נוח, השאלה יותר קשה בגילאים מבוגרים, אוקיי? כי אתה צעיר, עוד פעם, בכל מקרה לגופו, אז הסוגיות רפואיות, פנסיות, זה פחות קריטי. בגילאים מבוגרים, סוגיות כמו ביטוח לאומי, פנסיה, הופכות להיות יותר משמעותיות, אוקיי? אז גיל צעיר הוא דווקא גיל נוח מהבחינה הזו. כן, כן, אני אגיד לך, אני שומע הרבה חברים שחוזרים בדיוק וקיבלו חוב לא קטן בביטוח לאומי. לכן אני אומר, לא הייתי שלא מושך. בכלל, שרק הרגע השתחררו, אתה מבין? אז לא... לכן אני אומר, זה לא כדאי למשוך, זה כן כדאי, לא כמו פעם. אגב, פעם לפני שהחוקים השתנו, אנשים כאילו לא היו מתנהלים עם דוחות, אוקיי? אז דברים היו נמשכים. היום יש דוחות שצריך להגיש.
לכן לא הייתי מושך את זה סתם. צריך לדעת אולי חודשיים, שלושה, ארבעה ראשונים כדי שתכיר את המדינה. אבל 6 חודשים, 5 חודשים כבר צריך באמת לדעת ולקבל החלטות מושכלות. גם אם ההחלטה המושכלת לא לנתק בביטוח לאומי, אוקיי? לפעמים אחרי בדיקה מעמיקה באים ואומרים לא בשלה העת לניתוק בביטוח לאומי, אבל זה כבר החלטה מושכלת, לא כי אני לא יודע. כן. היי טרק, לי יש שאלה, נעים מאוד, קודם כל תודה. בבקשה. טרק, מה המשמעות אם ביטוח לאומי מנתק אותך אוטומטית אחרי 5 שנים? מה המשמעויות שלי לגבי זה, או מבחינתנו? אוקיי. קודם כל, הניתוק של 5 שנים הוא לא יציר החוק. זה יכול להיות גם 7 ויכול להיות גם 4. אוקיי? כלומר, מקובל אמנם שבוא נגיד 70% מהמקרים ביטוח לאומי אחרי 5 שנים שאני בחו"ל, כאילו מנתק אותי מיוזמתו, אבל זה לא תמיד קורה, בסדר? זה לפעמים לא קורה, או קורה אחרי 6 או 7, או יש לי לקוחות 10 שנים בחו"ל וזה לא קרה, ויכול לקרות גם אחרי 4 או 3, לכן תמיד חייבים שיהיה ביטוח רפואי בחו"ל טוב, אוקיי? כי אם פתאום יטענו אתה לא תושב. אבל כשביטוח לאומי מנתק, הוא מנתק מכאן והלאה. הוא שולח לך מכתב שאומר שאנחנו רואים שאתה בחו"ל, אנחנו מעכשיו מנתקים אותך, לא מנתק רטרו, אוקיי? ולכן כל מה שהיה רטרו כאילו לא משתנה, עדיין רשום כתושב בביטוח לאומי. הניתוק כאילו הוא מנתק אותך מכאן והלאה, אלא במקרים מיוחדים שביטוח לאומי פתאום בא ואומר שלא, אתה גם ניתקת לפני, כלומר אני כן שולח לך מכתב אחרי 5 שנים שזה מכאן והלאה, אבל אני פתאום רוצה שתחזיר לי כסף. למשל עשית ניתוח לפני 3 שנים, אוקיי? אני בדקתי אותך אוקיי. עכשיו, התברר לי שאתה בארץ משנת 2020, אני לא רוצה לממן לך את הביטוח לאומי או את הכיסוי הרפואי, וזה הזוי כי שילמת במשך כל השנים, נכון, אוקיי? נכון. זה מצחיק, כאילו מחד שילמת ולא ניתקת כדי להישאר במערכת, אבל בא ביטוח לאומי כי טוב לו, פתאום אומר לך גם תחזיר לי, לא רק מנתק אותך מעכשיו, אם אוקיי. טוב לו הוא יטען גם תחזיר לי. זה לא קורה בהרבה מקרים, אוקיי? זה מקרים באמת מיוחדים, שבדרך כלל מבחינת סכומים זה משמעותי, אבל זה כן יכול לקרות. כן, אוקיי, תודה. תודה. בבקשה. יש לי שאלה, אפשר בבקשה? כן, בבקשה. אוקיי, אז קודם כל תודה על כל המידע. אגב, דיברתי איתך בעבר, ואני מתכוון לדבר איתך שוב גם בהמשך, אבל ככה רק שיהיה לי איזה כיוון. עכשיו אני זוכר את השם, כן, אתה כן, זוכר, אלעד? דיברתי כן, איתך כן, בזמנו על דירה, קניתי פה דירה. כן, אז כן. אני תושב פורטוגל כבר 3.5 שנים, מהמם. וביקרתי בישראל יומיים בשנים האלה. לא הייתי בישראל כמעט בכלל חוץ מהחתונה של אחי. אין לי שום כוונה לחזור לישראל, אני מתפרנס כרגע כעצמאי בפורטוגל. רוב ההכנסות שלי פה בפורטוגל הם מלקוחות ישראלים שמשלמים לי ישירות לפה מבלי שהכסף עובר בכלל בישראל. ויתר ההכנסות שלי מחו"ל, אירופה, ארצות הברית כאלה. עכשיו אני משלם פה מיסים בפורטוגל כל שנה, עושה לי רואה חשבון את כל המיסים. עוד לא ניתקתי את התושבות מס מישראל, אבל את הביטוח לאומי כן ניתקתי. השאלה שלי, האם ישראל יכולה לבוא עכשיו לדרוש ממני משהו? כי תזכור תמיד שהימים לפי החוק היום זה מבחן עזר, אוקיי? מהמם. אמרנו, יש כאילו מבחן עזר, והוא לא המבחן העיקרי. המבחן העיקרי הוא מבחן מרכז החיים. כן. 2, פסק דין בלוני בעליון קבע שהמבחן ימים הוא לטובת ישראל ולא נגדה. מהמם. למשל, אם אני 30 ימים, המבחן של ה-30 שהזכרנו, זה כן. יכול לומר שאני תושב ישראל, אבל הוא לא אומר שאני לא תושב ישראל, הוא לטובתה ולא נגדה, אוקיי? כן. לכן הם יכולים לומר. יחד עם זאת, זה שהם אומרים, זה לא צריך להפחיד אותך. השאלה היא באמת מה המצב שלך, הבנת אותי? כלומר, מהמם. האם יכולים לנסות לטעון שאתה תושב הארץ? כן. האם אתה תושב הארץ? לא בהכרח. זו מהמם. שאלה של באמת שהיית 3 ימים בודדים, שיש לך, אתה תחת NHL בפורטוגל? לא. אוקיי, אז זה עוד חיזוק, שאתה כאילו משלם מס מלא. האם אתה משלם מס מלא בפורטוגל ולא תחת הטבות, או בכלל מדווח, יש לך TIN, יש לך תיק מהמם. אוטונומוס בפורטוגל, יש לך דירה בפורטוגל, אמת. רק 3, הבנת כאילו, זה כל המקרים. עוד כן. דבר נוסף רק תזכור, זה שאתה לא תושב, זה לא אומר שאתה לא חייב להגיש דוח ניתוק תושבות. תזכור את הדוחות שאמרתי,
כן. שאם חזקת הימים מתקיימת חייבים להגיש דוח ניתוק, שזה טוב אגב, כי זה גם יוצר התיישנות, כפי מהמם. שאמרתי. לכן, זה שאתה לא תושב, זה מהותי וזה חשוב, לכן באמת, אם אין לך מה לחשוש, אז אין לך מה לחשוש. יחד עם זאת, אתה צריך כן לבדוק האם בגלל שהתקיימה חזקת הימים, שבעיקר זה בשנת העזיבה כנראה, אוקיי? אם כן. היית בסך הכל 3 ימים, אז כנראה תהיה חשובה רק בשנת העזיבה. האם מהמם. בשנת העזיבה הגשת דוח ניתוק תושבות? אם כן, צריך להגיש. הבנתי. טוב, אני כבר אדבר איתך על זה פרטנית, אבל תודה, עזרת לי. בכיף. דקות אחרונות, חברים, אם יש למישהו עוד איזושהי שאלה. אהלן, יש לי שאלה לגבי השקף הראשון. לגבי כל הזיקות, בעצם כל אחד מאיתנו יש זיקות שונות לישראל. איך אני יודע? אם ניתקתי מספיק מהם או שהשארתי איזה עז שהיא אחר כך תפגע בי? זה שאלת $1,000,000. זו בדיוק מה שאמרתי, שזה כאילו שונה. אדם מסוים יכול להשאיר פנסיה והשני לא. אדם יכול להשאיר קרן השתלמות והשני לא. וזה כאילו נגזרת של המצב האישי שלו והמקצועי שלו ושקלול של הכל. אין איך לדעת בצורה כזו, אוקיי? זה פשוט לשקלל את כל הדברים ולהביא אותם בחשבון, שזה כולל גם את הימים ומספר השנים וכל דבר, ובסוף להכריע. אבל אני נותן לך כלל אצבע. כלל אצבע כאילו שהוא כלל כללי כזה, שהוא אומר, תשמע, כל דבר שאתה יכול לנתק, תנתק. כלומר, זה עניין, הרי אם יתעורר דיון במס הכנסה, אז עם כמה שפחות זיקות, תמיד מצבך טוב. האם הגעת לנקודות, כי תמיד יש נקודות קריטיות שאי אפשר לעשות, ביטוחים רפואיים פרטיים, פנסיות, השתלמות, תיק השקעות ישן, ביטוחים חיים, ביטוח משכנתה, אז כמה שפחות, ולהכריע סופית זה באמת צריך לשקול את כל הדברים, זה לא כאילו תשובת מדף. אני יש אשמח לנו לשאול פה את... שאלה, אוקיי. אני יכולה? אה, אני רציתי לשאול, כי בשבילי אישית זה מאוד כבד כל העניין הזה. אם אני פשוט מנתקת מביטוח לאומי ולא לא משלמת מיסים בארץ ופשוט מתעלמת מכל העניין הזה, אני מבינה שאתה אומר שזה רעיון רע. שפשוט כאילו אני לא נותנת כאילו פשוט נעלמת להם. זה לא אסטרטגיה טובה. תשמעי, כן, קודם כל, הרי מה זה את מתעלמת מהחוק? זה כמו שאדם יש לו הכנסה והוא לא מדווח כי הוא מתעלם מהחוק. זה פשוט לא נכון. אני גם אומר לך משהו פרקטי עכשיו. אולי ההבדל בינינו שאני מטפל במאות דיונים ודוחות, זה לא מורכב. זה לא עניין שאם, הרי יש מקרים באמת שהגשת דוחות, התנהלות נכונה וזהו, לא צריך לעשות תארים וגבעות. נכון שיש מקרים, זה שונה מאדם לאדם, ואני יודע, יש מקרים גם ההכנסות משפיעות, אבל חבל שתפלי על שטות כשאפשר בסך הכל לפתור אותה, כי מספיק שיהיה לך דיון עם מס הכנסה ויראו שהייתה לך, סליחה על המילה, שטות שעשית, הם יכולים להיכנס מהדלת הזו. כלומר, יגידו לך, תשמעי, מבחינתנו לא יגש דוח, זה עבירה פלילית, אם את לא מתיישרת לדרישות שלנו, זהו, אנחנו לוקחים אותך לקנסות או חקרה. לי נראה חבל. אני יודע שיש הבדל בינינו עכשיו, כי אני רגיל יותר לדוחות ודיונים ואת פחות, ורחוק מהעין, רחוק מהלב, אני יודע. יחד עם זאת, אני לא חושב שאסטרטגיה נכונה היום. זה מתחיל, כל סוגיית הרילוקיישן וניתוק תושבות, סוגיה, הפכה להיות סוגיה בנפשה של המדינה, סוגיה מהותית שאין מנוס, צריך להתנהל איתה נכון. תודה. בבקשה. טארק, יש לנו פה את עמית ששואל בצ'אט, יש לו שתי שאלות. האם ניתוק תושבות משפיע על אפשרות להשתמש בביטוחי בריאות הפרטיים שקיימים כבר בארץ, בהנחה שהוא עדיין משלם אותם? זאת שאלה אוקיי, אני ראשונה. מניח כן, סליחה. לא, אתה רוצה שאני אגיד את שניהם או נענה אחת אחת? או נענה על זו.
קודם כל אני מניח שהשאלה שלו מנתק תושבות ביטוח לאומי. כלומר השאלה הזו עולה בהקשר של אם אני מנתק ביטוח לאומי, האם זה פוגע בביטוחים הרפואיים, לא בניתוק ממס הכנסה. מניח שזו השאלה שלו. והשאלה והתשובה היא, אחד, שאני לא סוכן ביטוח, אז תמיד צריך להתייעץ עם סוכן ביטוח, אבל אני עכשיו אגיד ממה שאני יודע, ולא כסוכן ביטוח, אוקיי? יותר ידיעה אישית. אחד, זה תלוי בפוליסה. יש פוליסות שלא כתוב בהן שהן לא מתבססות על תושבות בכלל. הרי אנחנו מדברים על ביטוחים פרטיים כבר, אוקיי? לא הקופות חולים, השב"נים והביטוח לאומי, שזה כן נגזרת של תושבות. הביטוחים הפרטיים תלוי מה כתוב בפוליסה. אם בפוליסה היא מתבססת על תושבות, אז ניתוק בביטוח לאומי כמובן יפגע, אוקיי? אם לא כתוב בפוליסה ששום דבר, אז זה לא אמור לפגוע, אבל במקרים כאלה הייתי מבקש מהסוכן ביטוח שישלח לי אישור לזה. עדיף. כן. השאלה השנייה שלו זה, נניח הוא יצא מהארץ בינואר 25, באיזה שנה הוא צריך או יכול לבצע הגשות של דוח ניתוק מול ביטוח לאומי ומס הכנסה? מוקדם ככל האפשר. ביטוח לאומי מוגש עם המעבר, ומוקדם כל האפשר כפוף להחלטות שאמרתי, כל מקרה לגופו במצב רפואי, קצבאות שמתקבלות, סוגיות מיוחדות. אבל מבחינת ביטוח לאומי, אם יש החלטה לנתק, מוקדם ככל האפשר. ומס הכנסה, קודם כל זה נגזרת של המועד, אוקיי? של השנה, סליחה. אם זה ב-25, אז צריך להגיש את זה עד אפריל 26, אוקיי? לכן אם אדם עבר בינואר, אז עד אפריל 26 צריך להגיש, או דצמבר או אוקטובר, אז אפריל 26. לכן במס הכנסה זה נגזרת של שנת המס, שזה כאילו עד אפריל של השנה העוקבת, אבל לא לשכוח דבר קריטי שאנשים שוכחים ממנו ורואה המון טעויות. מס הכנסה לפעמים מוגש באיחור, לא באיחור, סליחה, במועד יותר מאוחר מהניתוק, כפי שאמרתי עכשיו, תום משנת המס. אבל הוא משקף את כל מה שנעשה מיום הניתוק, לא משקף את אפריל, הוא לא משקף את מרץ, הוא משקף כל מה שנעשה מינואר 25. וזה נקודה שצריך להבין, שכשאנחנו מגישים דוחות ניתוק למס הכנסה, אנחנו צריכים לבסס פעולות ניתוק מינואר 25, ולא רק באפריל שמצבי טוב. כן. בסדר. נראה לי שאנחנו מגיעים לסיום שלנו. יופי. ואני רק רוצה לציין שבטובך הסכמת לתת לקהילה שלנו 10% הנחה על שיחת ייעוץ ראשונית איתך. כן. אז אני מציע לנצל כל מי שנמצא במצב שהוא זקוק לייעוץ פרטני, תמיד כדאי לבחון את הדברים אישית. זהו, אני רוצה להודות לך על כל המידע, ולכל מי שהגיע לפה. אנחנו בהמשך נשחרר את ההקלטה, ואני אשים גם קישור איך ליצור קשר לתיאום שיחה איתך. תודה רבה. אוקיי, אז אני באמת תודה רבה על ההזדמנות, נעם לי מאוד, אני באמת לרשותכם, ותודה רבה שוב פעם, ותודה רבה על ההקשבה. יופי. אז איפה שאתם בעולם, תהיו בריאים ושלמים, ושיהיה כל טוב. סוף שבוע טוב לכולם, להתראות. להתראות, אריק, תודה. ביי.